טוב, אני כמו ילד טוב, עוברים לפאנל אז פאנל, לא אחד שהוא מצגת, תצטרכו לזכור את הפרצוף של מצגת. אני חושב שהנושא הוא נושא מגניב, באמת מגניב, מאוד חדשני, אנחנו חווינו אותו גם במהלך המלחמה, ממש לא נגעתי, לא הייתי מודע לעניין הזה כל כך מתפתח לפני המלחמה, ואני רוצה להעלות כמה דילמות שהם המקור שלהם מהתורה של שיקום כללי. אז הדילמה הראשונה בסיפור הזה זה מלוכה מול הפלה. אני זקן ואני כשהתחלתי להתעסק בתחום הזה אנחנו היינו רגילים אם יש פגיעה מנוחה. זה היה אנשים יותר מבוגרים פה זוכרים את זה, נפגע ביד מנוחה. אגב המנוחה היה לא רק מנוחה ביד, פשוט תשכב במיטה. היה מקובל שהדבר הזה הוא חשוב ויעיל ועוזר. לקח שנים עד שאנחנו התחלנו להבין שמנוחה מזיקה באופן כללי, אז מצד אחד אם אתה אוהב לרופא את המטופל שלך תעיף אותו מהמיטה, אני זוכר אמרתי שניתוח בבטן, היה כירורג אחלה, אין הרבה כאלו, אמר למחרת אתה קש לי המיטה ואתה הולך איתי ביחד, אני מנהל מחלקה באותו בית חולים, לא בטוח שהוא עושה את זה לכל המטופלים, אבל זה היה מגניב. הדבר האחרון שרציתי באותו יום זה לקום מהמיטה, אבל הוא הוציא אותי מהמיטה ואז כל התהליך השיקומי אחר כך הלך הרבה יותר רגוע והרבה יותר טוב. אז העניין הזה של הפלה הוא קריטי. אני גם במהלך שנים מודה לכך שהאורתופדים השתנו. כי גם כשהתחלתי, אולי פרופסור הלפרין היה יהודי שהיה מדבר על הפלה, כל שאר האורתופדים היו זה לא מעניין אותה, כמו שהבחור הזה אמר לא צריך שיקום, אני תופר, אני מכניס בורג, לכו מפה, הכל טוב, הכל מסודר. היום ברוך השם המצב הוא אחר, יש מודעות לזה, ואנחנו בחיילים שלנו, במטופלים שלנו, תמיד שואלים את עצמנו מה מנוחה, כי צריך מנוחה, אני מאמין לך, אני לא יודע, יכול להיות שכן יותר טוב להתחיל ביום ראשון, אבל אני לא מתמכר, לא יודע. אז לתקופה מסוימת שמים את היד לגבס, מה זה עושה? אפילו לשרירים שלא נפגעו, וראינו את זה אצל כמה חיילים שלנו שעברו את הניתוח, אז הדילמה הזו של הפעלה מול מנוחה היא גם נכנסת לתחום שהרבה דיברו על זה, שאתם דיברתם על זה, על מוח. אם אין ה-learn no use, זה סיפור סופר חשוב שעוצר אותנו, עוצר את המטופל בתהליך השיקום. אז אתה צריך להבין איך אתה מפעיל את התנועה החדשה שאולי ייצרת על ידי ניתוח. אז איך אתה מפעיל? מתי אתה מפעיל? מתי אתה עובר משלב לשלב? מתי אתה מלמד מטופל להשתמש ביד הפנייה כדי לתת יותר פונקציה? כי אנחנו יודעים שאם בספורט לפחות, אם אנחנו מתחילים מוקדם מדי להעביר דומיננטיות ולהפעיל את היד הבריאה, המוח מזניח את היד החולה, כי בעצם מה הבעיה? חבר'ה, אפשר לתפקד ביד אחד, אפשר לתפקד, למה להתאמץ ולהפעיל את היד השנייה? אז הדילמות האלו הן דילמות שאנחנו חווים אותן גם בתחום הזה, מטופל, זה לא משהו שאני מצפה עכשיו, אל תצטרכו גם ממני, שאני אתן איזושהי נוסחה קלאסית, סטנדרטית, שזה נכון וזה לא נכון. ואני פה רוצה לעבור למבט אולי מה שונה, אולי לא שונה, מה זה בכלל שיפור באופן כללי? אנחנו, התורה שלנו, לכל מקצוע יש את התורה שלו, התורה שלנו זה ICF, International Classification of Medical Function, Disability and Health,
מה שהדבר הזה אומר, זה אומר שבנתיב של תפקוד, נעזוב את העניינים האחרים, אבל בנתיב של תפקוד יש לנו את התפקוד הבסיסי, כן? את הליקוי אם הוא נפגע, יש את האקטיביטיס, פעילויות, ויש את ההשתתפות, participation. אני כרופא שיקום מכוון להשתתפות. אני לא אומר שלא אכפת לי במקרה הזה ליכולת תנועה, שזה הליקוי, אם אין יכולת תנועה, בטח אכפת לי, אבל ההכוונה שלי לסוף התהליך, אז יש את החוסר יכולת להפיל שריר שזה הליקוי, יש את היכולת לעשות דברים ביד, להוציא את הטלפון, ללחוץ, להתלבש ודברים כאלו, ויש את מה אני עושה בסוף עם הסיפור הזה, כמה זה עוזר לי ביום יום שלי. כשאני הייתי צעיר, לקחתי סכין יפני, דבר הכי חשוב, הכי חילוני, וחתכתי לעצמי את היד. לא בכוונה, עשיתי משהו אחר. התכוונתי לתקן ביוב, אבל אני כנראה לא אינסטלטור לא טוב. גם כשהייתי צעיר, אז האורתופדים החברים שלי מאוד שמחו לתפור לי את הדבר הזה. הייתי שם אז רוטציה באורתופדיה בחיפה, מאוד שמחו לעשות את זה, אבל הפגיעה אצלי נשארה. רגע, אולי אני אלך לנתח? לא, למה? כי זה מפריע, אבל לא כדי כך. אנחנו ראינו כמה אני עוד מה. אנחנו ראינו בכמה חיילים, שלחנו אותם לכירורג, לאורתופד שעושה את הניתוח. אני חושב שהיו לנו קשרים עם כולם, אלו שעושים את הניתוחים האלו בארץ, וכמובן זה תלוי במטופל, והם חזרו מהם ואמרו, האורתופד אמר שאפשר לנתח. ואז כמה מהם שאלו שאלה מאוד שאלתית, מה זה אומר בעצם? כי רוב האורתופדים, אני לא יודע לגביך, כן? אבל רוב האורתופדים אומרים, כך וכך אחוזים, אנחנו יודעים לתפור, זה תוכנית הניתוח, אחר כך תהליך שיקומי, לך מפה, פחות או יותר, כן? אני לא בקטע רע, כן? אבל זה מקצוע שלכם לנתח, הכל סבבה. למזלו של אותו חייל, הוא עדיין היה במחלקת שיקום, הוא בא לצוות ושאל מה זה אומר. תראו, כרגע יש לי תפקוד חלקי ביד אחד, אני מסתדר יפה מאוד עם מקסימליים, שאר הסקלות מקסימליות, ובסך הכל אני מסתדר ביום יום, אני מסתובב, אני מחייך, אני מת לחזור לחיים, למשפחה שלי, לחברים שלי, וכולי, ובחלק מהמקרים אפילו לצבא, אולי לא בתפקיד האקטיבי לגבי היד. מה זה אומר מבחינתי? אז ישבנו והסברנו שזה חביבי, זה חתיכת תהליך. אתה עובר ניתוח, עכשיו זה לא כואב לך, אחרי ניתוח זה יכאב לך. אז אתה נכנס להרפתקה ארוכת, לפעמים ארוכת שנים, של תרגול, הפעלה, אי נוחות, וכולי וכולי וכולי, ובסוף, אף אחד לא יודע אם זה עזר או לא. כי בתכל'ס זה המצב שם, זה לא עניין, אנחנו יודעים, גם אם יהיו, מסכים עם יפה שאין לנו מחקרים, אין מחקרים משכנעים, אבל גם אם יהיו מחקרים, המחקרים מדברים על אחוזים, לא מדברים מה יקרה לך אישית, אתה כמטופל, מה יקרה לך בסוף, האם זה שווה לך את המסלול של שנים, להיות מטופל, להיות חולה, להיות עסוק בתהליכי שיקום, או שלא כדאי לך. עכשיו מה שאני מאמין, שבגדול התשובה חייבת לבוא מהמטופל. וכן, היו לנו מטופלים שאמרו, עזבו, לא בא לי. אני סוף סוף מרגיש טוב, אני סוף סוף
עושה את כל מה שאני רוצה לעשות, מה שאני לא רוצה לעשות, אם אני לא יכול לעשות עם היד הזו, סבבה, אני מסתדר בלי יד הזו, למדתי. המרפאות בעיסוק שלך לימדו אותי איך עושים את זה. הכל טוב לי בחיים, אני רוצה להתקדם, להתחתן, לעשות ילדים, לעבוד, מה צריך את כל החרדה הזה? מה שאני אומר, אני מציג את זה כדילמה שנייה, אני חושב שאנחנו צריכים לעבוד טוב טוב עם המטופל, לדבר איתו, להסביר לו מה בדיוק התהליך, ושהוא יקבל החלטה מה טוב בשבילו. לדעתי התוצאה התפקודית הכי טובה, לפחות בקטגוריה של השתתפות, של איכות חיים, תבוא מהגישה הזו. תודה רבה.